רוב חיי בתור ספורטאית הרגשתי כמעט. כמעט אלופה, כמעט ראויה, כמעט פודיום. אחד הכמעטים הכי גדולים היו מקום רביעי באליפות אירופה. רביעי זה טוב, אבל זה רק כמעט. רוצה להפנות אליכם שאלה למחשבה. כמה מכם היו רוצים להיות יותר מסופקים במה שאתם עושים? כמה מכם לפעמים הפחד מונע מכם את זה ומנהל אתכם? שמי אנסטסיה גלושקוב לבנטל, ואני האישה הראשונה בישראל שהשתתפה בארבעה משחקים אולימפיים ברציפות בענף השחייה האמנותית, והפחד הכי גדול שלי היה להיחנק מתחת למים. לפני הרבה שנים, אני ילדה קטנה, בת 11, אני מגיעה לאליפות ישראל הראשונה שלי, ואני זוכרת שאני מתלהבת, אני מתרגשת, סך הכל אירוע ראשון בסדר גודל כזה, אני מרגישה מוכנה, בטוחה בעצמי, מגיע תורי, אני עולה לבמה, מתחילה המוזיקה, אני קופצת למים, וישר נגמר לי האוויר. אני לא זוכרת את כל מה שקרה באותו יום, אני רק זוכרת שזה מאוד הפחיד אותי, אני לא זוכרת איך אפילו הצלחתי לסיים עד הסוף. התחושה היא נוראית, התחושה היא שרואים שחור מתחת למים, די סיוד במונחים שלי. מאז, ברוב התחרויות הגדולות שלי, גם קטנות וגם גדולות, אני מרגישה שאני, משהו עוצר בעדי, משהו מחניק אותי. אני מפחדת שאולי עוד פעם אני אקפוץ למים, ואולי עוד פעם יגמר לי האוויר. נוסף לזה מגיע השילוב של כל הזמן לשאוף גבוה, אי שם חיצונית. אני רוצה את הפודיום ההוא, אני רוצה להיות כמו אלופת העולם ההיא, אני רוצה לקבל את הציון השווה מהשופט הזה. וכל הזמן אני מרגישה לא מספיק. כל הזמן תחושה של כמעט. כמובן בנוסף לתחושה של הפחד שכל הזמן עוצר בעדי. אני זוכרת שכבר הייתי אחרי שלושה קמפיינים אולימפיים, השנה 2012, ואני לוקחת הפסקה ארוכה, בוחרת להרחיב את התא המשפחתי, הופכת להיות אימא. אבל החיים שלי עדיין לא יכולים להימשך בלי פודיום רשמי. וזה כבר אחרי כמה הישגים, מקום עשירי בעולם, 15 פעמים אלופת ישראל, כמו שאמרתי, המקום הרביעי הזה באירופה שנחרט לעד בזיכרון. וככה אני שוב פעם מוצאת את עצמי בעמוקים, חצי שנה אחרי ילדה, עם מעט מאוד שעות שינה והרבה מאוד כלור, ואני מתאמנת לקראת אליפות אירופה ברלין קיץ 2014, כי אני חייבת את הפודיום. לא רואה שום דבר אחר חוץ מזה. אנחנו מגיעים לברלין, אני מרגישה בשיא הכושר, עשינו תוכנית אימונים חדשה, אני בטוחה שזה הרגע שלי. זה הרגע שלי לזרוח מעל המים, זאת ההזדמנות שלי. יש לי גם אלמנט ההפתעה, אני אימא, איך היא חזרה לכושר, איזה יופי. אני מגיעה ליום הראשון של התחרויות, אני קופצת למים, ושוב פעם נגמר לי האוויר. בשבילי התרסקות. אבל איך זה יכול להיות? אני ספורטאית מנוסה, כבר שלושה קמפיינים מאחוריי. אני בוגרת, אני אימא, למה עוד פעם הפחד הזה מנצח אותי? אני זוכרת שהייתי שבורה, הייתי מרוסקת, מבחינתי תהום. ובחיים כמו בחיים, ההצגה חייבת להימשך, והגענו ליום השני של התחרויות. אני זוכרת שבבוקר התעוררתי, ואמרתי, די, נמאס לי, נשבר לי. אני לא מסוגלת יותר עם התחושה הזאת, אני לא מסוגלת לחשוב על האופציה שאני חוזרת הביתה עם תחושת ההחמצה הזאת, שאני עוד פעם רק כמעט. אני סיימתי במקום שישי, זה היה מאוד רחוק מהפודיום, כבר בכלל לא רואים את הפודיום, כך שגם ככה אין לי מה להפסיד. אני חייבת איזשהו שינוי, אני חייבת להשתחרר מכל מה שהגביל אותי עד עכשיו, ואני פשוט משנה פאזה. החלטתי שאני חייבת לתת איזושהי גושפנקה אחרת לקריירה שלי. אני מגיעה לבמה ביום השני של התחרויות, ואני זוכרת שאני פשוט לוקחת תנופה מהבמה ישר לתוך המים על 300 קמ"ש. אני מסתערת על הבריכה, אני מרגישה שאני קופצת לתוך חלום, להבדיל מהיום לפני שקפצתי פשוט לתוך כישלון. אני מרגישה ששחררתי את כל מה שעצר אותי עד עכשיו, את כל הפחדים שלי, את כל
השאיפות שלי של הפודיום והחיצוני והקהל ומה הוא יגיד והשופטים, ואני פשוט עושה את הביצוע של החיים שלי. זה ביצוע שאני אף פעם לא אשכח, כי בשבילי אני סוף סוף כבשתי את הפחד וניצחתי את עצמי. שזה נראה כך. זה ממש שתי שניות לפני שאני קופצת למים באותו היום. באותה אליפות סיימתי רק מקום חמישי, אבל הרגשתי על גג העולם, כי סוף סוף הייתי מעל הפחד. אנחנו מגיעים שנתיים לאחר מכן, השנה 2016, שנה אולימפית. בתחרות הכנה לקראת הגביע הקודש, המשחקים האולימפיים בריו 2016, אנחנו נמצאים בצרפת, וכבר למדתי דבר או שתיים, אני מגיעה עם איזשהו ניסיון, אני מגיעה לתחרות שלי, אני עושה ביצוע טוב, אני מרוצה מעצמי, אני זוכרת שאני מפוקסת באלמנטים, ולאחר שסיימתי את התחרות, אני כבר עם הראש לקראת המשך העבודה שלי, תחרות נוספת באותו היום, ואני ככה שומעת בקצה האוזן את הציון של המשתתפת האחרונה. ואני מבינה שזכיתי במקום הראשון בסבב גביע העולם, בשנת 2016. מבינה, תודה. תודה רבה. כמובן, העניין של ההבנה לקח כמה שניות לחלחל. ראשון, אני, שלי, יש, סוף סוף זה שלי. אני כל הזמן חיכיתי לזה, אני כל הזמן רק דמיינתי את הפודיום. אבל אני הבנתי כמה דברים עיקריים. קודם כל, אמנם לא זכיתי בזהב אולימפי, אבל אני ניצחתי. אני ניצחתי את הפחד שלי, כי הבנתי שבשביל זה אני צריכה להסתער עליו ולקפוץ לתוכו בכל הכוח שיש לי, ורק ככה למדתי לנשום באמת. אני למדתי שאני צריכה לשחרר את כל המחשבות על הפודיום ועל המדליה ועל השאיפות החיצוניות ולהתמקד בתוכי. ורק כשעשיתי את זה הבנתי שאני פשוט צריכה לקפוץ לעמוקים עם הגרסה הכי טובה של עצמי. אני רוצה לאחל לכם שתציבו את המטרה האופטימלית עבורכם, שתעבור כל הזמן מבפנים ותכוון חזרה פנימה. אני מאחלת לכם שהפחד לעולם לא ישתק אתכם בכל מה שתעשו, ושתמיד תהיו מסופקים במידה שאתם רוצים בכל העשייה שלכם. בזכות הדברים שלמדתי בספורט, ובזכות כיבוש הפחד שלי, אני היום מבחינתי רק בתחילת הדרך. ועל זה אני רוצה גם להגיד תודה גדולה למאמנת שלי האישית, שהיא גם אמא שלי ויושבת כאן בקהל. ואני יודעת שניצחתי. קודם כל כי פרשתי ואני כבר לא צריכה יותר להיחנק מתחת למים. אבל בגדול כי ניצחתי את הפחד. והיום אני מעליו. אני הבנתי שבזכות כל מה שלקחתי מהספורט, שלושת הדברים העיקריים האלה הגדירו בשבילי מהי התוצאה המספקת ביותר שהביאה לי אושר אמיתי. תודה רבה.